wanted to. One wanted to. למה? אז כל הזמן למה one wanted to. למה? מה קורה? פיקוד המרכז החליט שיהיה רף ענישה מינימלית לעבירות מהסוג הזה, לפחות שנה בכלא, ומקסימום לדעתי זה כבר מגיע ל6-7 שנים, והגורמים הבכירים ששוחחתי איתם אומרים, אנחנו את שלנו עשינו, אנחנו עצרנו אותה, אנחנו לא ניתן שתהיה הסתה פרועה כזאת כנגד יהודים, אמירות נאציסטיות, ועכשיו תור מערכת המשפט למצות את הדין. עאידה תמימי היום בת 22, כבר בהיותה נערה בת 15, בעטה בקצינים, השתתפה יחד עם האחים שלה ותקפה חיילי אגוז. ישבה גם בכלא. ישבה בכלא מעט מאוד זמן, אגב מי ששחרר אותה זה ארגוני שמאל קיצוני ישראלים, וכעת שהיא כבר בגירה, בת 22, אין שום סיכוי שיחוסו עליה, כי יש רף ענישה מינימלית. אני יכול להגיד לכם שהגורמים שאני שוחחתי איתם אומרים, היא בדרך לשבת מאחורי סורג ובריח. טוב, מתומכת טרור אחת לשנייה בסימן